תלמוד עשר ספירות, הדף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים 1-ל"ט, 1-מ"ם. אנחנו נמצאים באות ל"ח בעמוד 1-ל"ח בחלק י"ב. והעניין, דע כי באלו שבעה מלכים, כולל מצב הגדלות של זד הנקודים שנשברו, יש בהם כל בחינת אביה. ויש בהם חלקים הראויים לעשות מהם אצילות. מאיזה כלים עושים את אצילות? מכלים שנשברו שלא מחמת עצמם. או מכלים שלא נשברו. דהיינו, מכלים דרו שרק התבטלו. מזה עושים את הקטנות של הזאת, את זירן פנידה הצילות. וחלקים שאינם רואים לעשות מהם הצילות, זה אותם כלים של אחוריים, שהתקלו מכלים דפנים, שמהם עושים את בריאה, וכן על דרך זה יצירה ועשייה. כל זה בדרך כלל. כי גם הוא על דרך זה בפרטות. כי יש חלקים ראויים להאריך. דיינו, גם בתוך עולם הצילות, יש גם התחלקות בתוך הכלים שמתאימים להצילות. כי יש חלקים ראויים למדרגה יותר גבוהה כמו עריך, ויש לאבא, ויש לאמא, ויש לזירנפין, ויש לנו כבר. מה הוא אומר לנו? הוא אומר, הייתה שבירת הכלים. אחר שבירת הכלים צריך לבנות את עולם הצילות. עולם הצילות נבנה על פי מדרג. לא כמו שקרה למשל בגלגלתה, את כל הרשמות לגלגלתה, חוץ מאשר שייך לגלגלתה, לקחו ובנו את אב. אלא, את אותם רשימות שנשארו מעולם הניקודים, ואותם כלים שנשברו, שימשו, והתבטלו, שימשו בהם בהדרגה. לקחו וחלקו אותם. בהמשך נלמד את זה גם על נשמת אדם הראשון, שגם חולקה באופן הזה, בדומה לעולם הצילות. והתחלקו, חלק מתאימים לעולם הצילות, שזה למעלה מפרסה. חלק מתאימים לעולם בריאה יצירה ועשייה, שזה למטה מפרסה. בתוך עולם הצילות, גם היה ברורים חלקים. חלק מתאים לערך אנפין, חלק לאבא ואמא, חלק לזון. למדנו את זה בהרחבה, בחלק ח'. עוד למתת. ובתחילה נתבררו החלקים שיש להאריך. בשבעה המלכים. שבעה המלכים הכוונה היא לעולם הנקודים. וזה קצת קשה. למה? שהרי ערך אנפין לא לקח משבעה מלכים, אלא רק מאחוריים דיקטר את הנקודים. אז למה הוא אומר לנו בשבעה מלכים? אלא הכוונה מה שלקח מצד המה, ומה שברר, זה רק אחוריים דקטר. וכל השאר נקרא סיגים אצלו, כי אינם מערכו. צריכים לשים לב למושג סיגים, שהוא מושג יחסי. דהיינו, משהו סיגים אצל העליון, יכול להיות מאכל אצל התחתון, שעריות של העליון, יכולים להוות מאכל התחתון. כי אינם מערכו. ואומנם כל מה שהיה להאריך בהם, הכל נתברר בעת האצילות לתיקון ערך האנפין ולקחו. ומהשיגים הנשארים חזרו להתברר. ואז מחלקים שיש לאבא ואמא, בהם נעשה מבחינת אבא ואמא והשאר. השאריות של מה שאבא ואמא כבר לא צריכים להשתמש, לא היה עוד בהם חלקי אבא ואמא נשארו בסוד סיגים כלפי אבא ואמא. אבל זה מאכל לצורך זירנפין. לכן מהם חזרו להתברר במאי אמא לצורך זירנפין כדי להוליד את זירנפין. עוד מהם.
ומהחלקים אשר לזון, מהם נעשו זון של אצילות. מה זה נעשו? נתבררו לעשות זון דאצילות. והשאר שנקרא סיגים ולא קליפות, בערך אצילות, ויוצאות בסוד דם לדם ביחס לאצילות. אבל הן משמשות לצורך הולדת ביאה. ואז כל השאר נקראים סיגים בערך עולם אצילות. בכל בחינות אלו יוצאות בסוד דם הלידה. איזה בחינות? כל אותן בחינות שלא שייכות לבנות איתם את עולם אצילות. ואומנם עדיין יש בהם קדושה. שם בחינת העולמות של ביאה. למה יש בהם קדושה? אם יש בהם קדושה, למה לא משמשים בהם בעולם אצילות? כי זה קדושה, אבל שלא מתאימה לעולם אצילות. האם יש קדושה שהיא יותר גדולה וקדושה שהיא פחות גדולה? תשובה היא כן. ככל שהכלי יותר זך, הקדושה שבו היא יותר גדולה. למה? כי צריכה להיות השוואת צורה בין האור המתלבש לבין הכלי. ככל שהכלי יותר זך, יש השוואת צורה יותר גדולה. ולכן האור יכול להתקבל. ולכן חוזרים ומתבררים בסוד דיבור בתוך הנקבה של זירנפין. כשהיא הנוקבה של הצילות בהמשך. הוא מהמובחר שבו נעשה ריחנפין, דעולם הבריאה. וכל השאר יוצא מענו כבד איזה ריחנפין בסוד דם לידה. ונקרא סיגים בערך עריך דבריאה. וכן, כיוצא בזה, עד תשלום עולם עשייה. עוד מם, אור פנימי. סיגים בערך עולם הצילות, וכל בחינות אלו יוצאות בסוד דם לידה. כך כתוב למעלה, מסביר לנו בעל הסולם, זה צוקן. אומר כי אלו, סליחה, כי לא נתקנו בהצילות, אלא מבחינת הפנים של הזד הנקודים. בהצילות הכוונה היא בזון דהצילות. כי הרי בגרד הצילות נתקנו מאחוריים של הראשים דנקודים. אז צריך לדייק, לא נתקנו בהצילות, בעיקר הצילות. מי זה עיקר הצילות? זון. אלא מבחינת הפנים של זד הנקודים. מי הם הפנים? שנשברו שלא מחמת עצמם. כלים דה פנים זה הכלים דה קטנות של עולם הנקודים. ישנה עוד שיטה שזה גם הכלים דה אחוריים, אבל שהתפשטו עד מקום החזה. אבל באופן כללי, נכון ללמוד את הכלים דה פנים ככלים של מצב הקטנות. אבל מבחינת האחוריים שלהם, כלים דה אחוריים, לאותם כלים שיצאו במצב הגדלות ונשברו בגלל עצמם, כי היה בהם ירדו למטה מפרסה, והיה בהם סיגים. לכן אומר, מבחינת האחוריים שלהם, לא יכלו להתקן באצילות. כנ"ל בחלק י"א. וכיוון שנתברר כל בחינת אצילות שבהם, נחשבים השיריים של כל בחינת אצילות שבהם. סליחה. קפצתי שורה. נחשבים השיריים לפסולת שלא יצלח עוד לכלום. בערך האצילות. ועכן הם יוצאים בסוד דם הלידה. אז מה יוצא בסוד דם הלידה? מה שכבר לא מתאים לעולם אצילות. אמנם בערך ביאה אינם נחשבים לפסולת לגמרי. כי עוד נמצא לברר מהם בחינת קדושה לצורך פרצופים דביאה, כמו שהתבר לפנינו. והדוגמה לכך היא של, איך זה נקרא? יד שתיים, יד שנייה או יד שלישית. בן אדם משתמש באיזשהו מוצר, הוא כבר לא מתאים לו, מעביר אותו הלאה. מישהו אחר זה מתאים לו מאוד. למה? אין לו כסף, הכוונה, אין לו מסך. לקנות דבר יותר נעלה, אז הוא משתמש בדבר יותר נמוך. למשל, בן אדם יש לו כסף לקנות מכונית חדשה. המכונית הישנה שכבר 3 שנים נמצאת בשימוש,
אחד מבחינתו, זה דבר גדול בשבילו שתהיה לו המכונית הזאת. אז בשבילו זה האוכל. אצל האחר זה שאריות. פעם היינו נותנים את זה לדוגמה על מאכל, כשהמאכל היה חסר בעולם. אבל היום היות שהמאכל לא חסר בעולם, אולי הדוגמה הזאת לא כל כך רלוונטית. אבל כל הרעיון, שאם נסתכל על עולם המחשבה, יש מחשבות שהתחתון לא יכול לעכל אותן. אם מה שאנחנו לומדים עכשיו נלמד עם ילדים קטנים, זה מחשבה שהתחתון, ילד קטן, לא יכול לעכל אותו. אבל את השאריות של מה שיוצא ממה שאנחנו לומדים, ילדים בהחלט יכולים ליהנות מהם, כמו הסיפורים שיש בזוהר, וכן הלאה. עוד ממלף, למעלה. ונמצא כי אף על פי שבכל פעם, חוזרים ומתבררים סיגים אלו כנזכר, ברור אחר ברור, כל אחד לפי מדרגתו, ויוצאים בסוד דם לידה, אף על פי שנקראו סיגים בדם לידה, אינם טמאים חס ושלום. אומנם. אדם היוצא מינוק ותתה בעשייה בית הלידה. אלו הם סיגים וקליפות גמורות אשר לא הצלחו לכל. והן מבחינות הקליפות שתחת עולם עשייה, כי שם מקומה כנודע, ואלו הם תמאים. אז מה זה עולם עשייה? העולם התחתון ביותר. אם יש כאלה קליפות שלא הצלחו לכלום, אז אנחנו לא יכולים יותר להשתמש בהם, כי אין מה לברר מהם. כמו שראינו בהלכות שבת, שאם יש קליפה גמורה שאין מה לאכול, אפילו היא לא מתאימה למאכל בהמה, אז אסור לשים אותה סתם בכלי על השולחן. מדוע? שעניין, אסור לבטל כלי מאכלו. אפשר לראות את זה כסותר, אסור בשבת לסתור, לקחת כלי, כמו שעברת אותו, ביטלת אותו. אם לקחת איזושהי קליפה שלא ראויה למאכל, ושמת אותו על כלי. ואסור לבטל בשבת כלי מאכלו. יוצא אם כך, שהשימת קליפה, שהיא קליפה גמורה, שאין בה יותר שימוש, דיינו, אין מה לאכול ממנו. לאכול הכוונה היא ברור שיהפוך לחלק מעברי האדם, אם אין מה לברר ממנה, אז היא רק מזיקה. זה נקרא דם נידות. אבל הוא עושה הבדלה. אז הוא אומר, בוא תראה, יש הבדל. יש דם שנשאר אחרי הלידה, למרות שהם נקראים סיגים, אבל הם לא טמאים חס ושלום. למה הם סיגים? סיגים זה שאריות. יש שאריות מהלידה. אבל אפשר להשתמש בשאריות הללו. אבל יש דם שהוא לא שאריות, אלא לא יוצלח לכלום. אם הוא לא יוצלח לכלום, זה קליפה. קליפה אם כך, היא צריכה להיות לא קיימת. כל זמן שהיא נתפסת על הפרי ושומרת עליו, אז מכוח ההתפסה שלה על הכלי, לשמור עליו מפני החיצונים עוד שיתפתח, אז היא קליפה שומרת על הפרי. אבל לאחר מכן, אין לה טבע של מציאות, כי אין בהערה. עוד ממבט. ודם הלידה שבאישה הוא להיות בבחינת העשייה גם כן. וביסוד העשייה דם לידתה תמי כנודע. שכל דם לכאורה אפשרי לברור, כל דם שאפשרי לברור ממנו אינו תמי. רק מה ואומר לנו כאן? שמבחינת אדם שנשאר לאחר לידת העשייה, אין יותר מה לברר. ומייחס את זה גם לדם האישה לאחר לידתה,
שזה כמו דם העשייה. אז לכן אומר, דם לדתה, תמי. אך כל שאר הדמים של לידות עליונים הם תיאורים. למה? כי עוד מעורב בהם קדושה, בערך הפרצופים, התחתונים, שלא כמו נשאר לאחר לדת העשייה, שהם קליפות גמורות. אומנם במקרה עם דינים ודמים, בערך המקום שמשם יוצאים הוא סחור זה. בערך הפרצופים התחתונים הם נקראים מזון, בערך הפרצופים העליונים הם נקראים דינים וסיגים. עוד מבית, אור פנימי בעמוד 1000 קופלמטד בתור בית. ודם הלידה שבאישה הוא להיות במבחינת העשייה גם כן. ובסוד העשייה הדם לדתה תמה, כך כתוב למעלה. מסביר לנו בעל הסולם. כלומר, כיוון שהדמים היוצאים בעת הלידה הם כללות כל הפסולת והשיגים. דיינו כולל דם העשייה, שהוא קליפות גמורות, לכן הוא תמה. ולכן יש תומה בדם הלידה. שמהם נבררים בזה אחר זה, כל הפרצופים של מטה מהפרצוף הנולד. שבכללם גם השיגים הנשארים אחר לדת הנוקבת, התא דעשייה, שהם תמים. אם כך, יש בחינת דם תמה בכל הלידות. דיינו מה שמעורב בהם גם מהשיגים שלאחר הנוקבה דעשייה. וזה שכותב, ודם הלידה שבאישה הוא להיות בה בחינת עשייה גם כן כמבוא. אז אם יש בה בחינת עשייה, אז הדם הזה של בחינת עשייה מתמם. איפה רואים את בחינת העשייה? תמיד במלכות של אותה מדרגה, של אותו עולם. כי אם זה מחולק לעולמות, אז צריך להיות תחתית אותו עולם. ותחתית אותו עולם יש דם נידות. דם מתמם. עוד מם גימל למעלה. אנחנו למדנו שבעולם הצילות יש צד מה וצד בן. כדי להבין זה צריכים לראות את התמונה הכללית יותר טוב. גם בעניין הבירורים כאן. בכל עולם, כשנשבר עולם הנקודים, או בכל פרצוף שמתבטל בעולם האק, ישנם בית מן הרשימות. כך למדנו בחלק ד', יש רשימות שנשארות במדרגה, בגוף, ויש רשימות שהמסך מעלה לראש. כאשר עושים זיווג דהקאה על אותם רשימות שאלה לראש, הן מתאחדות וממלאות את הרשימות שנשארו בגוף. ואז נוצרת זיקה בין אותם רשימות שנשארו בגוף, לבין אותם, אותו מחשבה שאלה עושים זיווג. למה הדבר דומה? שנשאר איזשהו הרגש בגוף של אותו תענוג שהיה לנו, למשל, מהמאכל אתמול. אבל יש לי גם מחשבה עליו. כשאני מהרהר בו, אז זה מעורר גם את הרצון שיש בגוף. אז כשאני בא לאכול, בגלל שהרהרתי בו, אז משתלבת לי אותה מחשבה שחשבתי על המאכל של אתמול, עם אותה הרגשה בגוף שהייתה לי. בעולם הנקודים זה קרה קצת אחרת, מכיוון שבגוף לא נשאר הרשימה, וגם לא אותו כלי שהיה לי קודם שרק התרוקן. למשל, אם אכלתי אתמול אבוקדו, והיה לי טעים האבוקדו, היום במקום לרצות אבוקדו, אני רוצה לתת מכה על הראש לחברי. למה אני רוצה במקום אבוקדו לתת מכה על הראש לחברי? חס ושלום.
כיוון שהאבוקדו נפל לקליפות. והקליפות הללו נותנות לו צורה אחרת לגמרי. מונח בתוך המכה שלי על חברי, מונח שם אבוקדו. או אם למשל, מאוד שיחקתי איתו יפה אתמול, ושמחנו במשחק שלנו יחד, היום אני רוצה להקות אותו, כי אני לא מבין אפילו שהרצון שלי לקשר איתו, הוא בא דרך הכה, אבל מה שאני רוצה איתו זה קשר. אז אני חייב לברר את הקליפה הזאת, שמסתירה לי את הכלי. בעולם רק, כשלא היו קליפות זה לא היה כך. עכשיו, יש לנו הרבה מאוד פעולות בעולם הזה, שהן פעולות לא מבוררות מהקליפות. אז מה אנחנו צריכים לעשות? איך אנחנו פועלים? אנחנו הולכים את אותן רשימות שעלו לראש, שהם נקראים אצלנו תורה, שזאת ההכרה שאותה אנחנו לומדים ואומרים, כך זה צריך להיות. ואת התורה הזאת אנחנו מבררים, אי אפשר לתפוס את כל התורה בבת אחת. ואז כאשר אנחנו מבררים תורה, אנחנו מחפשים מהו הכלי בנפש, בלב, שראוי לאחל את אותה הרגשה של אותה מחשבה תורנית שיש לנו. למשל, מחשבה תורנית אומרת אהבת חברים. אבל מה זה אהבת חברים? לשתות ביחד ויסקי, לאכול, לרקוד ביחד. אנחנו עושים כל מיני פעולות שהתורה אומרת לנו לעשות. או למשל, כשאדם מגיע למחשבה, אני צריך לעקוד את קו השמאל שלי. אז אומרים לו, תניח תפילין. כי זה מגרה אצלך את אותה נקודה פנימית, חסרת קליפה, שדרכה אתה יכול להרגיש את הרעיון של הנחת תפילין. בגלל שכל הרשימות הללו של הגוף והכלים עצמם, דהיינו הרצונות, רצונות שבהם אם ניתן אור אז יש הרגשה. כל אלה נופלו לקליפות והקליפות מראות לנו צורות אחרות לגמרי. נקודה נוספת שצריך להוסיף לכך, שאם היינו מסירים את כל הקליפות בבת אחת, אז אותם רצונות שעוד לא בררנו במחשבה, הם לא יכולים להיות מתוקנים בגוף. כי אם הם יהיו מתוקנים בגוף, והם לא מתוקנים במחשבה, אז אני לא יכול לחבר בין אותו זיווג דרכה בראש להרגשה בגוף. וההתקדמות בזיווג דרכה בראש, בא לאט לאט עם התיקון במקביל בגוף. ולכן אנחנו צריכים לחכות עם הקליפות שישמרו על הפרי. כל פעם אני נתקן איזשהו רצון במחשבה, נפעל אותו, נתקן גם את הכלי בגוף, ואז נבוא לפעול אותו שוב. עד לפה זה התמונה הכללית של צורת העשייה. צורת המחשבה והעשייה. שזה נקרא כוונה ומעשה. איפה המחלוקת הגדולה בנפש האדם? כשאדם מרגיש שאת התענוג, דיין את הרעיון שיש לו, הוא משיג במקום שיש שם קליפה. אז יש מחלוקת בין אם אני אשיג את זה דרך הקליפה, או שאני אסכים שזו קליפה, ואני אסכים להסיר אותה. והסרה של אותה קליפה היא כואבת לפעמים. בעולם הניקודים, אני חוזר לענייננו, בעולם הניקודים היו בהיות בו עשה זיווג על גרדה חוכמה כל המחשבות וכל הרצונות וכל ההשתקויות הגדולות של גרדה חוכמה. ואותם אנחנו הולכים לחלק. אבל אי אפשר להשיג אותם בבת אחת. אז צריך לברר אותם לאט לאט. אז בהתחלה מבררים את המחשבה הזקה כל כך. זקה מאוד. של ערך אלפין. מסדרים רק את צורת המחשבה, את צורת ההיגיון על ידי ממדי צלם, על ידי איזקה דחיה. מבררים את אבא ואמא. עכשיו באים לברר את זון. אז הוא בא ואומר לנו, כל פעם שאתה מברר משהו, אתה מברר הן מהמחשבה, והן ממה שאתה לוקח מצורת ההרגשה שאתה צריך לברר. וכל פעם אתה עושה ביניהם איזושהי הקבלה ועובר לשלב הבא. עושה הקבלה ועובר לשלב הבא. במקרה שלנו, אנחנו מבררים את המחשבה שנקראת זעיר אנפין דאצילות, או זון דאצילות, אבל כל השאר הוא מבחינתנו קליפות, או סיגים,
כי לא מבררים אותם עכשיו. אז הם נשארים לבירור הבא של עולם בריאה, וכן הלאה. אבל הכל היה כבר בעולם הניקודים. ונמצא אתה, כי מבחינת הזירנפין, שבשמונה הספירות, שמין כתר ועד נצח, כולם נתבררו לגמרי להיות איברים של זירנפין. ולא נשאר כלל מהם שלא נתברר. ולכן כל הנשאר מאותם השמונה הספירות של כתר עד נצח נקראים שיגים גמורים. למה? כי בררו מהם. שאין דבר בהם שיכול לעלות ולהתברר, להיות ראוי לחלק זאת נצילות. ולכן שיגים אלו יוצאים מסוד דם לידה. שאין עוד מה לברר מהם. והם דינים ביחס לזירנפין. ולכן מהם לא יתברר לחלב. אבל מה שלא נברר עבור זירנפין, שזה עוד יסוד ומלכות, יש בו עוד קדושה. לכן, הדם הזה ששייך להוד, יסוד ומלכות, הוא דם תמה או דם לא תמה? הדמים שיוצאים מהוד יסוד ומלכות, הם אינם דמים תמאים. מה אמת המידה שלנו? מה שעוד אפשר לברר ממנו לעולם הצילות, הוא לא דם תמה. כי אפשר עוד לברר ממנו. מה שכבר התברר לגמרי ויוצאים ממנו דמים, זה דם תמה. כי אי אפשר יותר לברר ממנו לעולם הצילות. אז כל הדמים שיצאו מכתר עד נצח, הם דם תמה. מה שיצא, דמים שיוצאים מבחינת הוד עד מלכות, הם דמים שאינם תמאים, כי עדיין צריך וניתן לברר מהם עוד לעבריו של זירנפין דה הצילות. כיצד נעשה זאת? על ידי היניקה. לכן הם עולים לדדים בסוד חלב. והדמים הופכים להיות לחלב, להזין את הוולד. עוד מהם דלת. אמנם בספירות הוד יסוד ומלכות, זה עדיין היו בהם חלקים ברורים לעשות מהם הוד יסוד ומלכות לזירנפין, ולא נתבררו לגמרי, לכן הם לא השיגים, לא יצאו בסוד דם לדם. למה? כי עוד לא נגמר בהם הבירור. כי עדיין ניצוצות חלקי זירנפין מעורב בהם. והם צריכים להתברר לעולם הצילות. ולכן אלו השיגים שלהם נשארו תוך אימא להתברר בסוד החלב. עוד ממהי. מה שכבר הוברר מהם, נעשה הוד יסוד ומלכות דה זירנפין. ויצא אמו כשנולד. ועל ידי החלב נתפשטו אלו החלקים במקומם בזירנפין. והיה זירנפין בין וק גמורות. כי תחילה בעיבור לא הוברר בו לגמרי, רק הגימל אמצעיות, ושלושה תחתונים היו מבוררים קצת. זה היינו עוד יסוד מרות, היו מבוררים קצת. בסוד התכללותם, תוך השלוש האחרים, בסוד תלת, כלילן בתלת. וכשנשלמו גימל תחתונות להתברר, אז לא הוצחו להיכלל למעלה. ונתפשטו החגד מתוך הנה. זה היינו שהתגלתה קומת הרוח בעת הלידה. ונשלם בווה גמורות. וזה סוד שנתבהר שבזמן היניקה יש בו וק ואבן זה. מסביר לנו בעל הסולם, אות ממהי, או פנימי בעמוד אלף קופמן. באות הזאת, רוצה לברר לנו את המושג שהוד, יסוד ומלכות לא נבררים בעיבור. למה? כי בעיבור יש רק ג' כלים. חגת, והוא חסר נה. בא לידה עצמה, יש זיווג שלהם על בחינת רוח, על בחינה א'. אז מתווספים כלים דני ואורות דחגת. ואפשר לומר שאלו עוד יסוד ומלכות גם
לכך יש הגבלה, שמי שעושה זיווג זו האם ולא הוולד. לכן החלב נמצא אצלה בדדים, שנותנת אותו לידי ניקה לאט לאט לוולד במשך כ"ד חודשים. זה מה שבא להסביר לנו כאן. בואו נראה את זה לאט לאט באות מ"ה. אומר כך, כבר ידעת שכל המדובר כאן הוא במלכות דזיר רמבין. דיינו, נו כמו שבגופו כאן. למה? כי הוד יסוד ובמלכות הם בחינת מלכות. גם נודע שכל הגובה של הפרצוף תלוי במידת המלכות שבו. דיינו במסך ועוביות שעליו נעשה הזיווג עם אור העליון. ולפיכך, בעיבור כיוון שלא נעשה שם זיווג גאים בגילים החיצוניים זה אבא ואמא. דיינו שאבא ואמא עשו זיווג בשביל זעיר אנפין, שזה נקרא חיצוני לאבא ואמא, שפירושו במסך דבחינת השורש, דיינו עיבור לצורך זעיר אנפין. על כן קומתו רק בקומת נהי, שהיא אור הנפש. ובחינת הכלים שלו הם רק חגת וחסר נהי. אומר חגת, למה לא אומר חבל? הרי אם מדובר בהופכיות כלים ואורות, צריך לומר, כלים דחבד ואורות דני. אלא שמדובר על עיבור לצורך קטנות, ובקטנות הכלי היותר עליון הוא חבד שמאיר בו חגת, ולכן לחגת, לחבד הוא נקרא על שם האור שיאיר בו בעת גדלותו אחרי שיוולד. ולכן הכלי הגבוה שלו נקרא חגת ולא חבד. אז אם יש לו רק את הכלי הגבוה שלו, נקרא שיש לו כלים דחגת. עוד פעם. אם אנחנו מדברים שבאור, בעיבור מאיר אור הנפש, מה זה אור הנפש? אור הנהי. אז היינו צריכים לומר שמאיר בו רק חבד ולא חגת נהי. והוא אומר מאיר חגת. אז יש פה קושיה. אז מה הקושייה? למה אומר חבד? למה אומר חגד ולא אומר חבד? עד לפה הקושייה ברורה. אור הנהי בכלים דה חבד. אבל הוא אומר כלים דה חגד. על זה באה התשובה. כל העיבור הזה הוא עיבור לקטנות. בקטנות אין יותר מווק. אם יש רק ווק, אז יש לנו רק חבד חגד. אין לנו נהי. כי לא מולידים אלא לקטנות. ובקטנות יש רק חבת חגת. עד לכאן, ברור למה השתמש רק בחבת חגת ולא בחבת חגת נהי. עדיין נשארה לנו קושייה. למה יאמר חבד ולא יאמר, למה אומר חגת ולא אומר חבד? תשובה, שמדבר מצד האורות המתלבשים בכלים. קורא לכלים על שם האורות המתלבשים בכלים. אז איך הוא יקרא? איך הוא יקרא במצב הגדלות, הגדלות של אותה מדרגה? אם המדרגה הזאת תיווק, אז הגדלות של המדרגה הזאת תהיה רק חבת חגת, לא יותר. אבל איזה אור תהיה עירו בה? חגת נהי. אז אם חגת נהי העירו בה, אז איך הוא קורא לכלי דחבד? חגת. על שם האור שהעיר בו, בעת שהוא יגמור לקבל את מה שיש לו בעיבור. כי בעיבור יש לו רק וק. אז לכלים דחגת, לזה חבד הוא קורא חגת. אז זה הכלי הכי גבוה שלו. אז אם זה הכלי הכי גבוה שלו, אז איפה מאירים הנהי? בכלים דה חגת. זה במצב העיבור. לכן הוא אומר שבמצב העיבור יש לו רק חגת, ואין לו נהי. זה אומר חגת חסר נהי. כי בכלים נבחן שהעליונים נגדלים תחילה, והכלי דה חגת זה הכלי העליון שלו. וזה סוד ג' גו ג', שנהי נכללים בחגת. הרי שהוא חסר נהי דה כלים. וכל שהוא, וכל עוד שהוא בקומת עיבור. בזה תבין יותר מה שכותב, שעוד יסוד ומלכות לא נבררו בעת העיבור. אומנם נצח, כיוון שהוא מבחינת זעיר אנפין, דיינו מבחינת חגת כנודע, שעיקרו של זעיר אנפין, מצד הכלים הוא נצח, מצד האורות הוא תפארת,
לכן הוא נחשב על בחינת חגת הנבררים גם בקומת עיבור כנל. כי לכאורה יש פה קושייה. אם אתה אומר לי שחגת נבררו ונהי לא נבררו, אז גם נצח היה צריך שלא להתברר. למה? כי הוא שייך לנהי. ורק חגת נבררו. אז למה אתה אומר שנצח נברר? תשובה? השאלה ברורה? עוד פעם? הוא אומר כך. בגדלות יש לנו מצד הכלים חב"ד, חגת, נהי. מצד האורות יש לנו גם חב"ד, חגת, נהי. זה מצב הגדלות. מה קורה במצב הקטנות? יש לנו רק בית כלים. יש לנו רק חגת ונהי. יש לנו רק כלים דחגת, אורות דחגת ונהי. מה יש לנו במצב העיבור? יש לנו רק כלים דרך הגעת. יש לנו רק כלים דרך הגעת, ונהי כלולים בחגת. והאורות שיש הם רק אורות דנהי. למה לזה קראנו חגת ולא חב"ד? כי כל הקטנות שיש לנו נקראת על שם האורות שיהיו בכלים. לכן הוא קורא להם חגת נהי. נרשם פה כלים על פי האורות. אז הוא שואל, הוא אומר, בעיבור יש לנו התברר רק חגת. אם יתברר רק חגת, ואני בתוכם, אז נצח עוד יסוד לא נבררו. מתי הם יתבררו? אני ביניקה, חלב. אז הוא אומר לנו, עוד יסוד ומלכות, הם אלה שעלו לדדים. מה עם הנצח? השאלה שלנו היא על הנצח. למה הנצח, אתה אומר שהוא כן נברר? אמרת לי שרק חגת נבררו בעיבור, ולא הנצח. זאת התשובה. זאת השאלה. מה התשובה? התשובה היא שכאשר אנחנו מסתכלים על זעיר אנפין, שאנחנו אומרים שהוא חגת נהי, כיצד הוא נהיה חגת נהי? הרי במדרגה יש כתר חוכמה, בינה, תפארת ומלכות. או זעיר אנפין ומלכות. כנגד זעיר אנפין זה חסד, גבורה, תפארת, נצח והוד. אנחנו רואים אם כך שהזעיר אנפין הוא בחינת נצח. זה העצם של זעיר אנפין. אם זה העצם של זעיר אנפין מצד הכלים, יוצא שעכשיו שאנחנו מסדרים את הכלים בעיבור, אז הנצח, בגלל שהוא העצם, אז הוא מצטרף לחגת. דווקא הנצח הזה מצטרף לחגת. בגלל היותו עצם. ומה שנשאר לנו אם כך זה רק עוד יסוד ומלכות. זה מה שאומר כאן. ועל כן אינו חושב רק עוד יסוד ומלכות, כי עיקר המדובר כאן הוא מבחינת הכלים. וזה אמרו, ועל ידי החלב נתפשטו אלו החלקים במקומם בזעיר אנפין, והיה זעיר אנפין בן וק. פירוש. כי בית לידה נעשה זיווג חדש, דה בבימה על בחינה א'. למדנו משום ריבוי האורות, שיש לאחר שקיבל העובר מהלכה ידי נפש. היות והוא צריך לקבל כבר במצב עצמאי. אז לא אפשר לתת לו מהאם עצמה, אלא צריך שתעבור היא האם לזיווג של קטנות, ובחינה א', ובזאת מתקשות ירחיה, כי היא איבדה את הנהי שלה, מצטננים בחינת ירחיה, והיא יולדת. שאלה.
שקומה יוצאת על הזיווג הזה, הוא קומת וק גמורים, שהוא רוח נפש. שרוח מתלבש בכלים דחגת, ונפש בכלים דני, עברנו לעמוד, אלף קוף מם אלף. הרי שאתה נתחדשו לו כלים דני. בעיבור היה לו תלת כלל בתלת, והיה לו רק חגת. עכשיו נתחדשו לו כלים דני, וזה אמרו שנתפשט החגת מתוך הנהי. כלומר, שנתגלה קומת הרוח, ואז ירד אור הנפש, והגדיל הכלים דני. ואור הרוח נתלבש בכלים דחגת כנודע. אמנם, מוכין אלו שבאו בזיווג המבים המת הלידה, מכל מקום אין זעיר אנפין מקבלם, אלא על ידי יניקה לאט לאט. ופה עוד צריך להבין חוק מאוד מאוד חשוב. יש אפשרות שהעליון נותן, אבל התחתון עדיין לא מקבל. מה שבא מלמעלה בא בבת אחת, אבל התחתון מקבל אותו לאט לאט. דיינו, בעת הלידה, אבא ואמא עשו זיווג כבר על, על חגת נהי. ואז התחתון לכאורה היה צריך לקבל את כל האור הזה. הוא אומר, לא, התחתון לא יכול לקבל את זה. העליון נתן. התחתון עכשיו יקבל את מה שהוא נתן לו בעת הלידה, מה שאבא ואמא נתנו בעת הלידה, אבל יקבל את זה לאט לאט. איך יקבל את זה לאט לאט? יוקע, בכבדה לתחודש. על ידי יניקה לאט לאט. כמו שהתבהר לפנינו, ועל כן נבחן אשר קומה זו דרוח אינה מתפשטת לזעיר אנפין, אלא רק על ידי יניקת החלב. שזה באמת תמיד מחלוקת, עד שלא כתב לנו את זה כאן, בעל הסולם, שזה פרש דבר מאוד מאוד שנתון כל הזמן בשאלה עד לכאן. כי מצד אחד אומר לנו שאבא ואמא כבר עשו זיווג על מדרגת רוח, וזעיר אנפין לכאורה נולד רק בנפש, וצריך לנוק את הרוח הזה לאט לאט. אבל עשו כבר זיווג בלידה על נפש רוח. אם הוא היה לו רק נפש, הוא היה נשאר כעובר. אם נעשה זיווג נפש רוח, אז ממה נפשך? או שתישאר בעובר, או שכשאתה יוצא, תצא כבר עם נפש רוח. אז הוא יוצא עם נפש רוח או לא יוצא עם נפש רוח? התשובה. הוא יוצא עם כלים של נפש ואורות של נפש, עם כלים דרוח, אבל רק הערת כלים דרוח, ואת כל אורות הרוח הוא מקבל בפיקדון, ומקבל את האור הזה לאט לאט. למרות שהעליון כבר נתן אותו, הוא צריך לעשות עליו זיווג דעקה ולקבל אותו כל פעם עוד קצת ועוד קצת. כי התחתון שמקבל, צריך לקבל לאט לאט. יש בזה הרבה הרבה חוכמה בדרך הזאת, שזה בא, שזה מראה לנו איך התחתון שותף. מהרגע שהוא יוצא לאוויר העולם, הוא מתחיל להיות שותף. אפילו לקיום שלו, יש בו איזושהי שותפות, שאומנם שבא עם עזרה מלמעלה, אבל אפילו בזה ישנה שותפות. נותנים לך אוויר מלמעלה, אבל תנשום. אומנם עוד לא נשלם כאן בעיניקה מידת הבירור של המלכות. מי זה המלכות? המסך והאוויות עליו נעשה הזיווג. שצריכה המלכות להתגדל למסך די גדלות, נשמה וחיה. אלא שצריכה לקבל עוד מידת מסך לבחינה ב' ובחינה ג', לא כותב פה דלת, אבל גם מבחינה דלת בגמר תיקון. ועל דרך זה גם הנוקבה הנפרדת, דזעיר אנפין, שצריכה להתנסר מהנוקבה שבגופו, כבר מצייר לנו את ההמשך של התיקון אחרי היניקה. שאחר הנסירה, היא לוקחת כל הגדלות של הנוקבה זה גופו כנודע. ואז נחשבת המלכות למבוררת כולה מבחינת הצילות, על כל פנים. אבל עדיין אינה נבררת מבחינת ביה, אשר ברורין אלו שלה נמשכים עד גמר תיקון. דהיינו מצד הקביעות שלנו כבדי הצילות היא רק נקודה. ועם עליית עולמות בימים טובים ועלת מן של שמות צדיקים, היא מתקנת לאט לאט. לכאורה, בנסירה היא מקבלת את כל האור. ומולידה את נשמת אדם הראשון,
שמתקן בו כל מבחינות ב' וג' דמסך. של הגדלות, של נשמה וחיה. והיה צריך לתקן זה, לאט לאט. אבל זה נלמד בהמשך, אחרי תראה מה קרה, למה אותה נשמה. כרגע אנחנו עוסקים, זה רק איזשהו ציור קדימה, כללי, עיקר שעניין אותנו כאן, זה הנקודה שבלידה נולדים עם נפש רוח, נפש שלמה, אורות וכלים, רוח כלים, למרות שניתן האור, עדיין התחתון לא קיבל אותו, ויקבל אותו לאט לאט בית היניקה. שאלות חזרה. רשום, מה אתה הולך לעשות כדי להפסיק לעשות את הדברים המיותרים שעשית עד היום? מקף, סיגים. שאלה שנייה. מהי הבחינה הקשורה לכל הקליפות והסיגים בכל מקום שהוא? שאלה שלישית. מה ההבדל בין סיגים לקליפות? שאלה רביעית. כיצד יש קליפות אם הן דבר מת? שאלה חמישית. מתי יבולו הקליפות לנצח? שאלה שישית, מדוע הוד יסוד ומלכות לא יצאו בסוד דם לידה? שאלה שביעית, אם מאדם שיצא בלידה עדיין יבוררו בחינות מבוררות, אם כך, מה שונה בינו לבין הוד יסוד ומלכות? שלא, שאינם יצאו בסוד דם לידה. לא שלא שאינם, אלא שלא יצאו לסוד דם לידה. שאלה שמינית. מדוע קורה לכלים דחגת בשם חבד במצב העיבור, דזיר אנפין? שאלה תשיעית. מה הכוונה שמדובר כאן במלכות דזיר אנפין ומה תפקידה? שאלה עשירית. זה שאלות קצרות. הסבר את המושג ג' גו ג' ומדוע לא ג' גו ג' גו ג'. שאלה 11. מדוע צריך זעיר אנפין יניקה? ומדוע כבדל את חודש? שאלה 12. האם הנוקבה דזיר אנפין, בסוגריים ובעקבותיה, הנוקבה הנפרדת, התבררו על ידי היניקה? אם לא, מתי כן התבררו? שאלה 13. להתכונן למבחן, לחלק י' ב', מתחילתו עד עוד מ' ז', בשיעור הבא יש מבחן. עד כאן היום, תודה רבה.